המכשיר היחיד בארץ שמשלב 4 שיטות טיפול. שלום לכולם, אני מיכל כהן קזז, נטורופטית וקוסמטיקאית כבר 25 שנים. היום אני נמצאת בחברת ביסנס כמדריכה הקלינית של המכשיר אפילציה החדש, טרה, תוצרת איטליה. המכשיר משלב 4 שיטות טיפול, שיטת המחט, שיטת המלקט, ידית מעכבת צמיחה והחדרת לחות. האופציה לבחור בכל אחת מהשיטות או לשלב ביניהן מאפשרת דיוק מקסימלי לפרופיל המטופל ומבטיח תוצאות נראות לעין במינימום טיפולים. המכשיר פועל ב5 טכנולוגיות משולבות. הטיפול במכשיר מתאים לכל סוגי ומצבי העור ואזורים הורמונליים. למכשיר 2 דרכי טיפול בעזרת פדל או חיישן חכם אשר מזהה את החדרת המחט ומבצע את הטיפול באופן אוטומטי. למכשיר ידית מעכבת צמיחה לפוסט טיפול, בנוסף יש עוד אופציה להכנת החדרת לחות. למכשיר יש אישור של מכון התקנים הישראלי ואישור של משרד הבריאות האירופאי CE. אני מזמינה אתכם לבוא ולהתרשם מהמכשיר היחיד בארץ שמשלב 4 שיטות טיפול ומבטיח 100% תוצאות. מחכה לכם.